המאבק של הבדואים בדרום לדעתי הוא מאבק שכמעט אין דומה לו מבחינת הצדק שלו. העוול והגזל הם כל כך ברורים, כל כך שקופים לכל אחד, וכל כך יש התעלמות מוחלטת מזה, שהמאבק הזה שחיה בין המובילות שלו הרבה שנים הוא באמת חשוב מהם כמוהו. הבדואים נמצאים במה שאני מכנה המרחב האפור. הם לא בפנים ולא בחוץ. לא מגורשים אבל לא מוכללים. לא מאושרים אבל ברובם גם לא הרוסים. מצב של אזרחות נכה ומנושלת. ויש מאבק, יש מאבק של ארגוני זכויות אדם, יש מאבק של ארגונים בדואים, שאחד מהם נורי מוביל, והמועצה שאני עובד איתה, המועצה לכפרים הלא מוכרים, שלאט לאט מצליח בכוח המאבק, בעצם ההישארות והניסיון למצוא כל חריץ וכל סדק, כבר הוביל לחצי הכרה, אפשר להגיד, ב-11 כפרים. אין לנו חקלאות מודרנית, אין לנו מים לחקלאות, אין לנו אדמות, אין לנו שום דבר. כן, יש הפקעות והפקעות והריסת בתים בכל שנה מאז 1969 שתכננו 7 עיירות ריכוז לבדואים, נהרסו אלפי בתים. המצב הוא היום ככה, שמנסים דבר אחד, לקחת את כל האדמות שלנו שהן 600 אלף דונם נשארו, 650 מקסימום מתוך 13 מיליון, ולהכניס אותנו בעל כורחנו לעיירות שאין להן בסיס כלכלי בכלל, לא קיימת חקלאות, אין מים לחקלאות, אין תעשייה ראויה לשמה, ואין שם, יש אבטלה, יש פשע ויש עוני. תחת זאת, ישנם הכפרים, המדינה לא מכירה בהם. הופכים את הקערה על פיה. רואים, אנחנו פולשים, אנחנו הפושעים, אנחנו שולטים על אדמות הנגב. מציגים אותנו בפני הציבור הישראלי כאילו הכי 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 גרועים בעולם הזה. הפעם הראשונה שקלטתי שיש פה בעיה בעצם הייתה ב-31 ליולי 96. כשפרצה מהומת אלוהים בין תרבין לבין עומר. עכשיו, אני אדם שדי מודע לסביבה שלו. יחד עם זאת, באותה עת לא הכרתי אדם אחד בכפר תרבין. ואז אחרי שהגיעו לשם 500 חיילים, שוטרים, ונפצעו שם שוטרים ואנשי הכפר, ונעצרו אנשי הכפר כמובן, ונהרסו שם, נהרס שם ציוד של בתים ונחבלו שם נשים וכל מה שאתם רוצים. רק אז בעצם אני עשיתי את הביקור הראשון לכפר. ושם התחיל בעצם המסע הזה, ושם התחלתי לקרוא קצת חומרים. קצת חומרים משום שלמעשה אין חומרים. כשהתחלתי לאסוף חומרים ראיתי שיש פה בעצם שני נרטיבים. לא שזה מפתיע, אבל היה נרטיב של התרבין שסיפרו את הסיפור שלהם, שנחשף לאט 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 כמובן, שבעצם זה כבר המעבר הרביעי שלהם. והמעבר היום לכפר החדש שנבנה דרומית לרהט הוא המעבר החמישי, זאת אומרת זה טרנספר שאנשים עושים במיוחד בשנות ה-50, פעם ועוד פעם ועוד פעם. מצד שני, הייתה מועצת עומר שהייתה מקור מידע, כאילו, למי שמתגורר שם. וכמובן שני הנרטיבים האלה, הם לא נפגשו, הם יותר מלא נפגשו. כל אחד היה סיפור שהתנהל על ירח אחר. כל הפתרונות של המדינה לאורך כל הדרך, הם מועטים מדי ומאוחרים מדי. אפשר היה למצוא פתרונות אחרים במהלך הזמן, אבל הבחירה היא תמיד, איך נגיד את זה, להתקמצן על הקרקע. כאילו הקרקע זה איזה משהו שאנחנו לא יכולים בלעדה. זה לא מספיק שיכירו בהם, אם לא יהיו מקורות תעסוקה, אם מערכת החינוך לא תיתן מענים ראויים, אם מערכת הרווחה, מערכת הבריאות, אם כל המערכות האלה לא יהיו להם מענים, אז יהיו כפרים, יהיו גטאות, יהיו יישובים שבהם אנשים בונים, שאין להם שום תחושה וזיקה למקום, שום תחושת שייכות למקום. יש עוד מה לעשות, ואני מניחה שעוד יכתבו הרבה ספרים. אני מאוד שמחה שכתבתי את זה, כי זאת איזושהי נקודת התייחסות, ואני מקווה שממנה זה יפרוץ וייתן להרבה מאוד אנשים רעיונות
נכתב על זה. עד שבחוק היסוד לא תופיע המדינה כיהודית ואז דמוקרטית, אז, אז, אז חבל על כל הדיון הזה בעצם. כי יוצא תמיד שיש פה מישהו בתחתית הסולם, יש אזרחים סוג ז' ויש אזרחים שבעלי זכויות היתר. ולצד הדברים האלו, שזה באמת זה, אנשים בודדים שאפשר להצביע עליהם, שמדברים ברוח הזו וכותבים באופן הזה, לצערי הרב, רוב הציבור, הציבור הישראלי, הוא דומם בכל מה שנוגע לאוכלוסייה הפלסטינית, אזרחי המדינה. וזה העניין שצריך להטריד אותנו.